אני רוצה לגדל סוקולנטים בטרריום. סוקולנטים בטרריום? היא רוצה סוקולנטים בטרריום? אני אכין לה. מה הבעיה? מכין לה פה טרריום. אחלה טרריום. פפ, מה זה? מה נראה לך שאתה עושה? מה הבעיה? מכין טרריום, מאדמת לס. מה נס? מה אתה אשכנזי? בוא, אני אראה לך טרריום לפנים. בוא תראה. טרריום רגיל אני מאמין שכל אחד הכין בחייו, אבל בוא תראה איזה טרריום מיוחד אני אכין לך. תראה איזה כלי אני מביא לך. זה רמה גבוהה. אדמת לס הוא אומר לי, בוא תראה איזה אדמה עסיסית אני שם לך פה. זה האדמה של הביוקר. איזה אדמה זאת? זה אדמה רמה גבוהה. תראה איזה סלעים איכותיים אני שם לך. תראה מה זה, יופי של דבר יופי. שם לך פה פחם פעיל. וסוקולנטים של הביוקר. וואו. זה טרריום. מדהים. תראה, אני לא יודע, סוקולנט, לא סוקולנט, נראה לי אתה מנסה לרמות אותי פה. אולי אני אקח את הכסף לקריפטו וזהו. איזה קריפטו? מה אתה נורמלי? מה קשור קריפטו? תראה איזה טרריום הכנתי לך פה, זה כל מה שאתה צריך. קח, סע לשלום ותהיה בריא. קריפטו אומר לי. וכמה כל זה עולה לי? כמה היית משלם על זה? בטח עכשיו, בטח תגיד לי 100 שקל עכשיו, לא? איזה נפילה, יאללה. בוא, בסדר, קח 100, איזה נו. 100 ואיזה נעליים, חשבתם 100, הנה יש לך עודף 50, שיהיה לך לחיש גד, תהיה בריא וסע לשלום. וואי, תודה.